אנחנו עם הסיפור שנראה כלקוח מסרט אקשן הוליוודי, אבל לצערנו הוא התרחש כאן אצלנו בכביש החוף הלילה, והסוף טרגי. נהג בן 81 נסע נגד כיוון התנועה בכביש החוף, הוא התנגש בניידת סמויה ליד מחלף אולגה ונהרג. התאונה הזאת תועדה על ידי נהגים שנסעו במסלול החוקי ופשוט לא האמינו למראה עיניהם. בואו נראה. אני לא יודעת אם הוא עושה את זה... אם הוא עושה... אימא'לה! אני לא יודעת אם הוא עושה את זה בכוונה, כאילו. אני פשוט חושבת שהוא לא קולט מה עובר אליו. מה קורה לו? אימא'לה, איך הוא יוצא משם אבל? הוא לא יכול לצאת. היי, ערב טוב, לילה טוב. אני בכביש החוף, אחרי אולגה, ויש פה רכב שנוסע נגד כיוון התנועה. רכב שנוסע נגד כיוון התנועה. רכב שנוסע נגד כיוון התנועה? כן, בכביש החוף. ממש נוסע... תגידי את המספר של הרכב. רגע, הרכב נוסע לאיזה כיוון כרגע? משפחתו של הקשיש שנהרג מספרת שהוא יצא אתמול לנתניה מביתו באזור. הערכה כרגע היא שהוא ככל הנראה פשוט התבלבל. הוא עלה בכביש החוף על הנתיב הנגדי. נהג מונית, אגב, שראה אותו מוקדם יותר, נוסע נגד כיוון התנועה, העיד שהוא עזר לו להסתובב, אך משום מה הנהג שוב שינה כיוון. אז עד איזה גיל מותר לנהוג וכמה הגיל בכלל קשור לכישורי הנהיגה? עורך הדין שי גלעד, מומחה לדיני תעבורה, שלום. שלום סיוון. קודם כל, איך עובד המנגנון באשר לאנשים מבוגרים ולרישיון נהיגה? מה צריך לדעת? איך זה עובד? החוק קובע שאנשים בגילאים מסוימים צריכים לעבור בדיקות רפואיות אחת לתקופה מסוימת. ככל שגילם מתבגר וככל שהם מתבגרים בגיל, הם צריכים לעבור לתקופות יותר קצובות. בגיל של אותו אדם שהיה מעורב באותה תאונה מחרידה בבוקר, היינו, כפי שאני מבינו, בן 81, היה צריך לעבור בדיקות כאלה אחת לשנתיים. אז החל מאיזה גיל חייבים לעשות את זה? החל מגיל 80, אחת לשנתיים. ומי אוכף את זה, או שפשוט לא מחדשים רישיון נהיגה? איך זה עובד בעצם? מי אחראי על זה? צריך להבין שהחוק קבע מספר גורמי סינון, לבדוק ולסנט את אותם נהגים שעלולים להיות מסוכנים על הכביש. קודם כל, כל אדם חייב באופן עצמאי לדווח על איזשהו פגם בכושר הנהיגה שלו. לאחר מכן, כל רופא שפוגש פציינט שיש לו חשד שיש פגיעה בכושר הנהיגה, הוא חייב לדווח למשרד הרישוי. משרד הרישוי בעצמו מיוזמתו יכול לזמן אנשים סתם כך באמצע תקופת הרישיון שלהם לצורך בדיקות שכאלה. והחוק בנה איזשהו מנגנון שנמצא בתוך משרד הבריאות, שהוא נקרא המכון הרפואי לבטיחות בדרכים, שאליו נשלחים אנשים לבדיקות מקיפות בכל שלל התחומים. אבל מה בודקים? מה כוללות הבדיקות האלה? הוא יכול לבדוק הכל, החל מבעיות פיזיולוגיות, דרך פגמים קוגניטיביים ועד פגמים אישיותיים. ישנם מצבים שבהם אנשים בריאים לחלוטין בגופם, ואפילו בנפשם, אבל האישיות שלהם היא לא כזו שיכולה לאפשר להם לנהוג, אפילו לא ברכב פרטי. ואז אותו מכון אמור לסנן את אותם נהגים ולהמליץ למשרד הרישוי שלא להעניק להם רישיון. אז מה, ממש ראייה, שמיעה, בדיקות לב, בריאות הנפש, את כל זה עוברים? ממש בכל התחומים, ממש בכל התחומים, החל מבעיות לב, דרך בעיות פיזיולוגיות כאלה ואחרות, דרך בעיות נפש, ואפילו כאלה שאינם חולים בנפשם, כאלה שפשוט הם לא מספיק בוגרים או לא מספיק מבוגרים כדי לאחוז בהגה, או שהם עלולים להיות בנהיגתם מסוכנים, גם הם מסוננים על ידי אותו מכון שממליץ בפני משרד הרישוי שלא להעניק להם רישיון. ומי נושא בעלות של הבדיקות האלה? כמה זה עולה? מי נושא בזה? האנשים עצמם, שצריכים לשלם אגרות מסוימות לצורך הבדיקות האלה, שהן לא מתבטאות בסכומים קטנים, מדובר בדרך כלל במאות שקלים, לפעמים זה אפילו עולה עד כדי אלפי שקלים, אם רוצים גם לערער על החלטת המכון הרפואי לאיזושהי ועדה שנקראת ועדת ערר, שבראשה יושבים 3 רופאים בכירים. יש לך לסיכום איזשהו מושג בין כמה הנהג המבוגר ביותר נכון להיום בישראל? אני חייב לומר שלפחות לי יש מספר קליינטים שעברו כבר את הגיל 93 ועדיין נוהגים נהדר,
ולעומת זאת יש בחורים צעירים בשנות ה-20 שלהם שיש פגם בנהיגתם. אז לא הייתי קופץ למסקנות ואומר שדווקא הגיל הוא הגורם העיקרי בשיבוש כושר הנהיגה, אבל בהחלט יש לו משמעות לא קטנה. אוקיי, עורך הדין שי גלעד, תודה רבה לך. תודה גם לך. מומחה לדיני תעבורה. מצטרפות אלינו הפרשניות שלנו, דפנה הראל כפיר, אודליה פרידמן, שלום לשתיכן. קודם כל, מיד שוב נראה את התמונות. פשוט מקרה מזעזע הנסיעה הזאת. אנחנו יודעים שגם 2 שוטרים נפגעו כתוצאה מההתנגשות הזאת, וכמובן הקשיש בין ה-81 שנהג ברכב. אודליה? טוב, את אמרת ממערבונים, אני חושבת שזה סרט אימה, סיוון. פשוט סרט אימה. גם לראות את זה, גם פשוט כואב הלב גם שהמשפחה רואה דבר כזה פשוט בשידור בטלוויזיה, זה נורא והיום. אני חושבת שהשנתיים בוועדות, שפשוט אנשים צריכים לבוא ולהיבדק, זה שנתיים רחוקות. בגילאים מסוימים יש הפרשים מאוד גדולים ותזוזות במה שעובר על הגוף של האדם. ואני חושבת ששנתיים זה הרבה זמן. ודפנה, את מסכימה? צריך לתחום את זה לחצי שנה, לשנה, ושלא יתפרש חס וחלילה שאני, להפך, אני דואגת לבן אדם. ראינו שהוא נפגע והוא פשוט עזב את העולם. אבל השאלה אם דפנה, את מסכימה על הקשר הזה בין הגיל ליכולות הנהיגה, או שכמו שאמר שי גלעד, יש גם חבר'ה צעירים שנוהגים בצורה לא פחות... אז כן, אז את צודקת לגבי זה שכשמתבגרים, אז ההידרדרות לפעמים במצב הבריאותי היא מאוד מהירה, ולכן הבדיקות האלה צריכות להיות דחופות יותר, אבל כמו שהוא אמר קודם, אין ספק שהבעיה היא לא בהכרח בגילאים האלה, ואנחנו לא יכולים לעשות עוול לכל הקשישים ולהוריד אותם מן הסתם מן הכביש. באופן כללי אני חושבת שצריכה להיות הרבה יותר בקרה על איכות הנהיגה שלנו לאורך כל השנים, ובעצם בארץ רק כשאתה עבריין מאוד מאוד מועד ותופסו אותך הרבה פעמים, אתה בכלל מגיע לאיזשהו חיכוך עם הרשויות. דפנה ואודליה, תודה רבה לשתיכן.